טוב, הנה. עכשיו אנחנו גם מוקלטים לדעתי. אני לא רואה בדיוק איפה... אתה דרך המחשב? כן, דרך לפטופ. מצוין, כי בהקלטות דרך הפלאפון לא ברור איפה זה נשמר. אני לא הצלחתי למצוא את זה. ואיפה זה, גם כאן אני לא יודע איפה זה נשמר, אבל אני מקווה שאני אדע בסוף. זה אמרו להיות לך במסמכים שם, בתיקייה של זום. כן, יכול להיות שזה יישמר לך אוטומטית אפילו, כלומר, אתה תראה את זה אוטומטית במסמכים אחרי שתצא מהזום. אוקיי, טוב, בסדר, יעבוד, לא יעבוד. נעשה קצת תרגילים לשבוע הבא, אני מקווה. אז קודם כל, יש מישהו להוסיף? דוד, קודם רצית לדבר הרבה ולא הצלחת, אז אם יש לך מה להגיד עכשיו... רציתי לומר שמזה שאין התייחסות לקיטע, נגיד. למה אין? לקיטע, נגיד, מישהו בלי ידיים. אוקיי. גם אומר משהו, לא? לא לכל נכות יש כאן התייחסות, רק איך הגיע. גם לא הבנתי, זה פשט פשוט, מה זה אומר שנתפשט ביום השני, מה זה שהוא התפתחה כאילו? כן. פשוט צלה, אם אתה רוצה אפשר להזכיר את יעקב, כן? יעקב אבינו, כשהוא חזר והוא צולע על ירחו, כן? ואז הצליעה הפסיקה לו. ויבוא יעקב שלם ירשכם, זה ממש אותו מהלך. היגר וגם צולע כאילו? היגר, אני חושב, כן, אני מניח שזה לא, אני מניח שלא הכוונה, רש"י מביא פרט לבעלי קביים, כן? כן. אבל כנראה שכן. אני מניח שלא הכוונה שאין לו רגל, כן, כי זה דבר שלא יצמח לו בן רגלה. בדרך כלל זה לא משתחזר. את יכולה להשקיט קצת? סליחה. טוב, אז קודם כל אני חושב שההתחלה, כן, הרגל, העלייה לרגל כראייה, כן, זה איזשהו שני כינויים לאותו דבר, זה דבר שהוא מעניין, כן, הצד הרגל, הצד הארצי יותר, מול הצד של הראייה, הצד התודעתי, כן, מה שאתה רואה זה מה שמשקף לך את מה שאתה... זה, ובהקשר הזה רציתי להגיד, סליחה שלא הייתי לגמרי, שלום דיבר קודם, הייתי חצי כזה, לא כאן. כאילו מה שאני ניסיתי להגיד, שבעצם שמספיק שתהיה חצייך בן חורים, כן, לפחות לפי השיטה הזאת, לפי שיטה, מספיק שתהיה חצייך בן חורים, כלומר, עצם זה שיש לך מה שנקרא איזושהי הצצה, כן, אל היכולת להיות בן חורים, זה כבר מחייב אותך בראייה. לעומת זאת, ושוב, זה ממש נקודה, זה ממש שתי גישות הפוכות, כן? לעומת זאת גישה אחרת, תגיד, מספיק שיש לך חלק שאתה עבד של עבדות, בשביל שכבר לא תתחייב בראייה, כן? כי אתה חייב, השאלה אם בעצם, אם תרצו, יש כאן מאבק בין שני צדדים, כן? עכשיו, העבד זה השיעבוד, כן? השיעבוד איזושהי מסגרות, כן, לכל מיני מסגרות של העולם הזה וכולי, שכן, כולנו מכירים, וזה החציו עבד. שוב, השאלה היא בעצם, הראייה לאן, שוב, בואו נזכר רגע, דיברנו קודם על העולם של הקודש, כן, הרי זה כל המסכת שלנו היא בקודשים, וזה בעצם, כן, וגם הסוגיה הקודמת עסקה מאוד בקודשים, בעניין של כן, בעניין של הסמיכה, של היחס לקורבנות, כן, ובעצם הנקודה, אני חושב, של ערכים באופן בסיסי, וכן, זה איזשהו יחס כן, בעצם זה מה שדיברנו בפעם שעברה, זה יחס לנדר, כן, אל מול הנדרים, זה יחס ממש לאותו עולם, כן, אותו עולם של נדרים, העולם שלנו, אבל מתוך נקודת מבט מופלאה יותר, כן, יותר נקודת מבט אחרת, כן, שיותר מעבר לעולם הזה, כן, לאיזושהי, שזה, כן, אמרנו, היא מאופיינת באיזושהי צורה, כן, מאופיינת על ידי הגיל והמין, שזה גם נראה קצת מוזר, לפחות במבט ראשון, קצת מוזר, לכאורה זה הדברים הכי, כן, האפיונים הכי חיצוניים שיש, אז מאיפה זה בא? אז זה אמרנו שכמובן ננסה לענות על זה במשך המסכת,
כן, עוד לא הגענו ליחס לזה. אבל שוב, אם אנחנו חוזרים לעניין הזה, אז שוב, אז ראייה, כן, ראייה זה בדיוק היחס בין מה שנקרא בין האדם בחיי החולין, כן, שעולה אל הרגל, כן, שמגיע אל המקדש. ושוב, זה אולי, כן, נראה שזה די משליך כאן על הסוגיות שלנו, כן, למה זה מגיע פה בכלל, כן, בעצם זה, כל החתיכת גמרא הזאת על נו. כל החתיכת סוגיה הזאת היא בעצם לקוחה מחגיגה, סוג של קופי פייסט, כן, אני לא זוכר בדיוק כל מילה במילה, אבל אני זוכר שכל זה נמצא שם. אז טוב, אז בואו רגע נחזור, וכן, אנחנו קצת, אוקיי, אז קודם כל יש לנו את המחלוקת בין רבינה לחכמים, סליחה, לתנא קמא, או כן, לדעה הראשונה, אני לא בטוח שזה תנא בכלל, שזה להטוי מי שחצי אבן ובן חורין, כן, אז דיברנו כבר על המחלוקת, כן, האם בעצם בשביל הראייה אתה מספיק שאתה צריך להיות כולך מה שנקרא dedicated, כן, ננסה לחשוב על המילה בעברית לזה, כן, כולך פנוי בעצם לראייה, כן, למצוות הראייה, או שמספיק שכן, אם יש, איך אומרים, תנו לי, כן, פתח כפותחו של מחט, נכון, זה הביטוי. תנו לי פתח כפתחו של מחט ותן לכם פתח כפתחו של אולם. זאת אומרת, זה ממש הביטוי, כן. כן, אז לכאורה גם אפשר לראות כאן, עצם זה שיש איזשהו פתח, לפי הדעה הראשונה, כן, עצם זה שיש פתח שחציו בן חורין, זה כבר מספיק כדי, לא רק כדי שהוא יוכל לעלות, אלא שהוא יהיה חייב לעלות. שזה גם מעניין, לעומת זאת רבינה אומר לו, אם הוא לא כולו פנוי, אז הוא פטור. אוקיי, עכשיו נגיע לשלב השני, חיגר ביום הראשון מתפשט ביום השני, וכאן יש לנו את החילוק בין הימים, כן, מה תשלומים למה, אז קודם כל ננסה, אני חושב, מה שהכי לא מובן לי, אני מנסה לפשט אותו, זה היום הראשון, כן, מה ואמינא להגיד שכולם תשלומים ליום הראשון. כן, יום הראשון הוא, למה העניין של לראות את היום הראשון כעיקר החג? רואים את זה אגב בסוכה, מסכת סוכה, יש שם מחלוקת בין רבי אליעזר לחכמים, כן, אומרים שביום הראשון חייבים לאכול בסוכה, בלילה הראשון חייבים לאכול בסוכה, ואז אומר רבי אליעזר משהו מעניין, שמי לא הצליח לאכול בלילה הראשון, יכול להשלים את זה בלילה האחרון. וזה אולי נותן לנו קצת כיוון לכאן, שבעצם היום הראשון הוא בעצם יום טוב. כן, הוא בעצם בתוקף זה שהוא יום טוב, הוא בעצם מייצג את כן, אולי את כן, בו בעצם גלומה המשמעות של החג. כן, אפשר לראות את זה גם די... כן. בניגוד מסוים לחג הפסח, שבו דווקא היום הראשון הוא היחיד שחשוב. יש את שביעי של פסח, שזה גם חג, אבל אין בו באמת, כלומר, גם פסח במערכת של החגים, הוא הפותח, הדבר הכי חשוב בו זה הראשוניות שלו. סוכות זה מסיים, אז לכן גם אם לא ביום ראשון, גם אם ביום הראשון עוד לא עשית מצווה, כלומר לא אכלת בסוכה, אפשר עדיין להשלים את זה ביום האחרון, וגם ביום האחרון, אחר כך יש את המדרש, שאומר, אני רוצה איתכם עוד יום, כלומר זה... כן, אבל לכאורה, למה זה מפתיע ובאמת לא פוסקים ככה, כן? כי בעצם ביום השמיני בכלל אין מצוות סוכה. לא, ברור. כאילו מה רבי אליעזר אומר לנו, בואו תאכלו עכשיו בסוכה. אבל זה מה שרבי אליעזר אומר. כל הדיונים הרי בימינו, כן, או בעיקר כן, למי שגר בחוץ לארץ, זה מה עושים ביום השמיני, האם זה בל תוסיף, לא בל תוסיף, האם מותר לשבת בסוכה, כן, יש על זה כל מיני דיונים בהלכה.
וכן, ורבי אליעזר אומר, לא, אם הוא הפסיד את היום הראשון, לא, כאילו זה השלמה של היום האחרון. אגב, אפשר גם להיכנס כאן לעצם המושג של השלמה, כן, אנחנו מדברים פה על חלקיות, ועל המושג של השלמה, כן, אוקיי, ואז באמת, זה מעניין קצת, מה זה העניין של ההשלמה כאן, ראייה, כן, סליחה, אני לא שיח עד היום, אתם בטח מרגישים, בסדר, אוקיי, אז מה הסברה להגיד תשלומים, שכולם תשלומים זה לזה או כולם תשלומים לראשון? בבסיסי אמרנו באמת שהראשון הוא בעצם, האמת שזה גם מעניין בהקשר של סוכות ופסח, כן, שסוכות יש לו לכל יום את הקורבן משלו, כן, יש על זה חילוק ידוע יחסית, כן, שהיום בסוכות כל יום יש לו קורבן משלו, ובעצם כל יום אפשר לומר הוא איזה סוג של מדרגה בפני עצמה, לעומת זאת בפסח, כן, כל הימים הם, כל הימים הם אותו קורבן, ובעצם הם איכשהו נבלעים ביום הראשון. כן, זה בעצם איזשהו חלק מחבילה אחת של ימים. אבל שוב, הגמרא לא מתייחסת לזה לחלוטין, להבחנה הזאת, אלא או שכולם תשלומים זה לזה, או שכולם תשלומים לראשון. שאגב, זה קצת יכול להחזיר אותנו ללולב, כן, שבלולב באמת, בלולב המצווה של היום הראשון, ושאר הימים זה איזושהי הרחבה. אולי באמת זה המושג שאני מחפש כאן, המושג של ההרחבה, שכן, השאלה אם היום הראשון הוא התחלה ושאר הימים הם הרחבה, אז כן, אז באמת, אז אם היום הראשון לא היה, אז אין משמעות לשאר הימים. ואם כל הימים, כל יום הוא בעצם, כן, כל החג הוא בעצם איזושהי יחידה שלמה שדרכה יש לך, כן, 7 או 8 דרכי גישה אל החג, כל יום הוא בעצם איזושהי דרך גישה אל החג, שוב, כאן מדובר על הקודש, כן, ואולי זה עוד נקודה, כן, לדבר על היחס בין הזמן לבין הראייה. כן, הרי בעצם כאן, רואים כאן כל יום כאיזושהי יחידה שדרכה אנחנו ניגשים אל הקודש, כן? אוקיי. אלא למען אמר, כולם תשלומים לראשון להטוי מאי, להטוי סומה באחת מעיניו, עוד לא כאיתניה, דתניא רבי יוחנן בן דאבה יאמר, משום רבי יהודה, סומה באחת מעיניו. שימו לב שהסומה באחת מעיניו זה די מקביל לחציו ואת חציו בן חורין, כן? כן, רק שכאן סומה מדבר על באמת על הראייה, על היכולת לראות, על היכולת, אני חושב שראייה קודם כל כהגדרה היא מייצגת את הקשר הישיר אל הדעת, כן, מה שאתה רואה זה, מי שזוכר ברמב"ם, כן, מדובר, מה שאתה רואה זה המוחש, כן, זה משהו שאתה לא יכול עקרונית להכחיש אותו, כן, אומנם בימינו יודעים שכן אפשר להכחיש, גם את המוחש, אבל באופן עקרוני, כן, מה שאתה רואה, אתה יכול לפרש אותו אחרת, כן, או משהו כזה, אבל אתה לא יכול להגיד שהוא לא קיים, כן, גם העדויות, כן, כל התפיסה של העדות, היא מבוססת על ראייה. כן, אתה ראית, לא משנה טוב, אם מדברים על ראש השנה, אז יש את ראיית החודש, אבל כל דבר בעצם זה, עד, כל המשמעות של עדות, זה בעצם להגיד ראיתי זה וזה. אגב, אם דיברנו על עדות, זה סתם משהו שפתאום צץ לי, כן, גם בעדות מדובר על יכולת לעמוד, כן, אם דיברנו קודם על היכולת ללכת, אז בעדות כתוב ועמדו 2 אנשים, כן, גם משם דורשים שדווקא גברים ולא נשים, שזה גם דרשה מעניינת, אבל זה לא שייך לכאן, שכן, יש כאן איזשהו קשר בין הראייה לבין העמידה, כן, המקום שאתה עומד בו הוא, כן, הוא נקודת ההתייחסות שלך למציאות, והראייה שלך זה, אולי שוב, אולי זה בעצם שניהם ביחד, זה נקודת זה המקום שלך בעולם, כן, יש לך המקום הפיזי, איפה אתה נמצא, באמת מעניין, באיזה סוגי בבחורות הגענו באמת לנקודה דומה לזה.
בהקשר של מומים, כן, יש לך את איך שאתה רואה את איך שאתה, אוי, אני רואה שהוא התנתק. טוב, בסדר, יחזור. כן, יש לך, אולי באמת זה בעצם מה שבאמת, המקום שלך במציאות, כן, זה שתי הגדרות, יש לך את המקום הפיזי, כן, אני נמצא בנון צדיק זה וזה, שזה בעצם הרגליים מסמנות, כן, איפה שאני עומד זה איפה שאני נמצא, אבל יש לך גם איפה שאתה רואה, כן, איפה שהמיינד שלך נמצא, כן, איפה שהדעת שלך נמצאת, שם בעצם אתה, כן, לשם אתה הולך, כן, זה המקום שאתה קשור אליו, כן, אפשר, יש את המהר"ל הידוע על יעקב, כן, ממש זו פרשה, לכן אני מזכיר את זה גם, של הנה סולם מוצב ארצה, כן, שבעצם הסולם מתחיל מלמעלה ויורד למטה, כן, אז באיזושהי צורה גם המקום שאתה רואה אותו, כן, הראייה, ברגע שאתה, אוי, רואים שזה האינטרנט שלי, הוא לא יציב. שומעים אותי? שומעים אותי? שומעים אותי בסדר? אוקיי. שנייה, בואו נראה אם הוא כותב לי... טוב. טוב, אז כן, אז אני חושב שזה בעצם שני דברים שבעצם מגדירים איפה האדם נמצא. ואולי באמת בן חורין ועבד זה בעצם ההגדרה השלמה, כן? שהיא מחברת לך בין מציאות פיזית למציאות תודעתית, כן? אני קורא לזה תודעתית, פחות, אני חושב שזה פחות עניין של רוחני דווקא, כן? כי העבדות היא בעצם, כן, איך אתה רואה את עצמך בעולם, את המקום שלך בעולם, כן? אז אם אתה... ומה ההקשר של זה לראייה? כלומר, גם הראייה זה מין דעת מסוימת, כלומר... אני חושב שהראייה זה בדיוק, כן, כמובן, אנחנו מדברים כאן על מה המשמעות של הראייה, כן? הראייה זה בעצם היחס שלך אל כן, הקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, כן? אז בעצם כשאתה רואה, אתה... כן, מה אתה בעצם רואה שם בבית המקדש, כן? אם נדבר ברמה הטכנית, אתה לא רואה, מה אתה רואה? אתה רואה, לא יודע מה, כמה קירות, לא יודע מה, במקרה הטוב אם פותחים את האולם, אז אתה רואה מנורה, ואתה רואה, לא יודע מה, מזבח הקטורת, כן, וכיור בחוץ, כן, אנחנו יודעים, ראינו את התמונה הזאת, כן? אני מניח שלא זה הכוונה של הראייה, כן, של מצוות הראייה, כן, זה בעצם... הראייה היא באה בעצם להגיד, לתת לך מקום, כן, לקשר אותך למקומו של עולם, כן, מה המקום שלך בעולם, זה, ככה אני נוטה לפחות לפרש את זה, להתייחס לזה. וכן, והמקום הזה בעולם הוא מורכב משני צדדים, כן, המקום הפיזי, והמקום הפיזי זה אולי קשור קצת לעניין כלכלי גם, כן, במשניות שם, כמובן גם בגמרא בחגיגה זה מאוד מופיע, כן, איש כמתנת ידו, כמה אתה חייב, מי שזוכר שם, מי שמכיר, יש שם את כמה אתה חייב, בסדר, אני מבין שהוא יצא. טוב. כותב לו. כמה אתה, כן, כן, שלפי, אם יש לך הרבה אנשים שאוכלים, אז אתה עושה יותר שלמים, אם יש לך מעט אנשים שאוכלים, אז אתה עושה יותר עולות, ושוב, וזה גם תלוי בכמה כסף יש לך, כן, אם יש לך הרבה כסף ומעט אנשים שאוכלים, תיתן הרבה עולות, אם יש לך מעט כסף והרבה אנשים שאוכלים, אז תעשה יותר שלמים, ואם יש לך גם וגם, אז תעשה איש כמתנת ידו, כן? כלומר, העניין של הרכוש, זה גם מכניס אותנו, שוב, לעניין גם של קורבן עולה ויורד. הוא גם מופיע במסכת שבועות, שהזכרתי קודם, אני לא זוכר ממה, בגלל מה. אבל העניין של מסכת שבועות, כן, מדובר שם על עולה ויורד, כן, כשזה מצווה, שזה קורבן שבא על מקדש וקודשיו. הוא לא היחיד, זה גם על שבועה כמובן מגיע, אבל כן, אבל בעצם מה שזה בא להגיד, שהקורבן, כן, שהקורבן הוא יחסי
למקום של האדם בעולם, כן? שזה בעצם אולי העניין של המקדש. המקום של האדם, המקדש הוא בעצם נותן איזשהו יחס לאדם לפי המקום שלו בעולם. וזה כנראה העניין של הראייה. כן, שזה המקום, כן, המקום של האדם בעולם זה איזשהו מקום, מידת ההשפעה שלו, כן, אפילו ההשפעה במובן הפיזי, כן, הכלכלי הפשוט, כן, כמה אנשים אוכלים יש לו, או כמה אנשים אוכלים אין לו וכו' וכו'. כן, וגם אולי השפעה זה גם עניין של ראייה, אוקיי. וכן, כאן לעניין הזה גם אפשר להכניס את העניין של חצי עבד וחצי בן חורין. אוקיי, באחת מהן הפטור, אוקיי, בואו ננסה קצת להתקדם. קצת התברברנו עם כל הזום וכל הסיפור הזה. אוקיי, שנאמר יראה כדרך שבא לראות, כך בא לראות, מה לראות בשתי עיניו, לראות בשתי עיניו. אוקיי, והבית אימה זה עוד הסבר לעולם לעיתוי עבד, מי שחצי עבד וחצי בן חורין. ולקקש שלך, כן, כאן במשנה הראשונה, כאן במשנה האחרונה, כן, גם רואים שיש כאן איזשהו, אפשר לומר, שני שלבים במשנה. כן, גם במשנה עצמו, אצל בית הלל ובית שמאי, יש לנו את השני שלבים. כן, שלב ראשון שחושבים שזה בכלל מצב אפשרי, שלב שני שאנחנו מבינים שהוא לא אפשרי, כן, זה... אני חושב שזה גם קצת אולי קצת הדגמה של המעגל שקורה לך בראייה. כן, אתה בהתחלה נמצא באיזשהו מצב, ואז בעצם כשאתה בוחן אותו, אז אתה אומר, רגע, יש כאן, כן, זה אולי, זה מה שקורה בראייה, כן, הראייה זה בדיוק הבחינה של המצב, כן, אתה בא ואומר, אוקיי, יש לי כאן מצב של חציו עבד, חציו בן חורין, וכשאתה בוחן את המצב הזה, אתה אומר, כן, זה מצב שלא יכול להיות, כן, בית שמאי באים ואומרים, תראה, זה לא מצב שיכול להיות, כן, כי תיקנתם את רבו ואת עצמו לא תיקנתם, כן? זה יכול להיות איזשהו מצב שהוא יכול להיות, זה מעניין, הוא יכול להיות מצד רבו, אבל הוא לא יכול להיות מצד עצמו. את עצמו לא תיקנתם וכולי, כן, קראנו את זה קודם, לא נחזור על זה, אבל שוב, אפשר לראות כאן גם את ההכנסה הזאת של לא לטעו ברע, לשבת יצרה, כן? שבעצם עצם המצב, כן, גם אם אין... עצם המצב הזה שהבן אדם לא יכול לשאת אישה, זה איזשהו מצב שהוא, כן, הוא, כהגדרה הוא בלתי אפשרי, שזה גם מעניין, כן, הרי לא מדובר, אם מדובר שהוא צריך לי שיש מישהי שיש איזו מועמדת, אז בסדר, אז כן, בסדר, אני מבין, בוא נגיד, אוקיי, אתה רוצה להתחתן ואתה לא יכול, אוקיי, תגיד לרבו לשחרר אותו. וכאילו, מה כאן אתה אומר שעצם זה שוב, יש לי בעיה עם האינטרנט. כן, מה באים כאן להגיד לנו, שכן, לא מדובר, מי אמר שהוא בכלל לא רוצה להתחתן, כן, אז וכבר אנחנו אומרים לו, לא, תשחרר אותו בגלל שאם הוא רוצה להתחתן, הוא לא יוכל להתחתן, כן? אני חושב שיש כאן, זו הגדרה מאוד קיומית, שבאה ואומרת, כן, זה הגדרה, כן, ההגדרה הבסיסית של המצב של האדם בעולם, כן, וזה מחזיר, כן, למה שהגדרתי, למה שאמרתי קודם על העניין של הראייה, כן, הראייה באה לקשר בין המצב הקיומי של האדם, אם נרצה, לבין המצב איך נקרא לזה, לבין המצב כן, לבין המצב של איך שהוא תופס את עצמו, שזה אולי באמת אולי זה בעצם מה שמרכיב את המקום של האדם בעולם, איכשהו, כן, מה הוא ואיך הוא תופס את עצמו. ושוב, אם אנחנו נכנסים כאן לעניין של, כן, של את מי הוא יכול לישא, כן, זה אפשר להכניס את זה גם קצת לעניין של, כן, שהיחס של המציאות של הזיווג היא בעצם מציאות של הגבול הזה בין המקום שהאדם נמצא בו לבין המקום שבו הוא משפיע, כן, שיש לו איזושהי השפעה על העולם, איזושהי יכולת מה שנקרא לפרוט ולרבות, כן, לצאת כן, שוב, אולי זה הדבר הבסיסי, כן, במובן המציאותי, כן, הקיומי המציאותי, לפרוט ולרבות זה בדיוק היכולת לצאת מעצמך, כן, או להיות, כן, להיות... זה מאוד אהבתי את הקישור הזה, כלומר, באנו לפני זה על הראייה, שזה סוג של מאפיין של הדעת, או נגזרת של הדעת. גם אדם הראשון, כלומר, וידע אדם את חווה אשתו, כלומר, זה
זה פעולה שהדעת הוא מרכיב חשוב בה, ולכן גם זה יפה מאוד. כן, אז אני חושב, כן, באמת אני חושב שזה כאן נגענו באיזושהי נקודה, כן, אני מחפש אותה קצת אני הולך מסביבה כל השיעור, לפעמים הולך לי יותר, כן, לקלוע לנקודה ישר, אבל אני חושב שזה באמת נקודה מהותית כאן, שבעצם באים ואומרים, כן, יש את הנקודה של המקום של האדם, כן, הראייה מול הפריאה ורבייה זה בעצם זה בעצם שתי נקודות שבעצם האדם יוצא מעצמו. כן, וכן, הנקודה של התודעה, שזה דרך התודעה, כן, דרך הראייה, שזה במקדש, זה מצוות הראייה, לעומת הנקודה, כן, הנקודה הקיומית הבסיסית שהוא חייב של היכולת לתת מעצמו דרך, כן, דרך פרייה ורבייה, כן, שאם הוא לא יכול את זה, אז הוא גם לא יכול את וזה באמת מסביר לנו כאן, שגם דקה לך רבה, לא קשה, כן, כאן במשנה הראשונה, כאן במשנה האחרונה, כן, שאם אתה חושב שיש כזה דבר, שחציו עבד וחציו בן כחורין, האמת צריך קצת לדייק כאן במה שהגמרא אומרת, אני לא חושב שהבנתי לגמרי את האיתאימה הזאת, אני מוכרח לומר. כן, אמרנו כדרך שבא לראות כך בא לראות, שזה אגב גם משהו שאני לא בטוח לגמרי כן, מה זה הלראות הזה, כן, רש"י מסביר, אבל לפחות לי זה לא לגמרי מתיישב, כן, מה זה לראות. ניסיתי להסביר את זה, כן, בעניין של איזשהו שיקוף, כן, שהאדם משתקף לעצמו, שזה בעצם המהלך שאנחנו רואים כאן במשנה של בית הלל ובית שמאי. כן, יש לנו את האדם שהוא, את המקרה של מה שנקרא רפלקסיביות, כן? יש לנו את האדם שהוא חצי עבד וחצי בן חורין, ויש לנו את השאלה איך הוא משתקף לעצמו וכו'. כן, איך הוא משתקף לעצמו, ואנחנו רואים שהוא לא משתקף לעצמו, כן? זה לא מסתדר, אין את היכולת, אין לו את היכולת למה שנקרא לסגור איזשהו מעגל ולהיות, לא משנה באיזה מקום, ולכן אנחנו חייבים לפתור לצאת מהמצב הזה. אפשר אולי לראות את הדבר הזה גם בהקשר של החיגר שנתפשט. כן, רציתי להגיד משהו? אולי על הסומה, כלומר, עין אחת זה, הייתי אומר, זה מבטא סוג של חד-ממדיות. כן, נכון. ההופעה האלוקית שנוכחת בבית המקדש, כלומר, זה משהו שלם, משהו, כמו שאמרת, מקומי, משהו לעולם, כלומר, זה מקיף את כל המציאות, כלומר, לא רק תמונה מסוימת או משהו כזה, ולכן צריך דווקא את האדם עם שתי העיניים, שהדעת שלו היא נפתחת לכמה כיוונים, לא רק לתמונה מסוימת. כן, אני מאוד מקבל את הנקודה הזאת. אני חושב שזה אולי הנקודה שנמצאת כאן כן, אנחנו בעצם מסתכלים כאן על זוויות שונות של הנקודה הזאת. כן, העין היא חד-ממדית, העבד הוא באיזשהו מובן, הראייה שלו יותר חד-ממדית, כן, היא ממוקדת לקונקרטי, לדברים שהוא צריך לעשות, למה שהעבד שלו, מה שהרבו אומר לו לעשות. לעומת בן החורין, שבעצם יש לו איזשהו, כן, איזושהי תפיסה, כן, התפיסה הזאת יכולה גם להזיק לו, כן, שהוא יכול, מה שנקרא, לטעות בדרך, אבל כבן חורין, כן, יש לו איזשהו מרחב, יש לו איזושהי יכולת ראייה מרחבית, שזה נותן לו, כן, שזה נותן לו את היחס יחס אחר למציאות. מה עוד היה לנו כאן? פריה ורבייה, כן, פריה ורבייה, שוב, אם הוא לא יכול להתחתן, כן, זה בדיוק העניין הזה שהוא בעצם, זה דומה למצב של, כן, שאין לו, של מי, כן, איזשהו מצב יחסית חד-ממדי בעולם, כן, הוא נמצא כעצמו, איזשהו, כן, הוא לא במצב, איך אומרים, לא תוהו בראה לשבת יצרה, כן, הוא לא במצב
שפועל, כאן זה פועל בעולם, כן, לא במצב שמתפתח בעולם, אפשר לומר, כן, זה לא כל כך מדויק, אני לא מספיק חד היום, כמו שאמרתי, אז סליחה. אז בסדר, אולי באמת קצת נתקדם, אני חושב שנגענו פה בכמה נקודות, לצערי לא בשיא החדות, אבל גם בסדר. אוקיי, חזרו בית הלל להיראות כבית שמאי. אוקיי, אז בואו עכשיו נלך למקרים הבאים, שופר, מגילה וזימון. אז טוב, שופר. לא כדאי, רגע, שנייה אחת, לא כדאי לחזור לקודמים. מעניין, אוקיי. אוקיי, אתה צודק, כן, אני מסכים איתך לגמרי. אז טוב, אז שוב, סוכה, איך זה משליך על סוכה ולולב ותפילין אני חושב שסוכה ולולב, כן, זה בעצם איזושהי התפשטות במקום, כן, ברמת הסביבה, כן, על סוכה זה כן, יש לך איזשהו מרחב שאתה, כן, צילה דמיימנותא, או מה שזה לא יהיה, איזשהו מרחב. לעומת זאת, כן, ולולב זה צד אחר, כן, שאתה מנענע לכל הכיוונים, שוב, זה גם איזושהי התפשטות למרחב מכיוון אחר. וציצית ותפילין זה יותר ברמה האישית, כן, פחות במרחב, אלא ממש הבגד שלך, כן, הבגד זה איזשהו משהו שמייצג אותך. התפילין זה איזשהו דומה לתכשיט, או כן, זה גם איזשהו משהו שמייצג אותך בצורה, כן, זה איזשהו דבר שהוא ממש, כן, אומרים פה לשמור תפילין, ולהתעטף בציצית, כן, זה איזשהו יחס מאוד יותר אישי. כן, אם כן. אני יכול להוסיף משהו? כן, בטח, אני עצרתי, כן, ברגע שדיברת עצרתי. כן. יכול להיות שיש פה איזה סוג של, עכשיו אני רואה את זה כמו סוג של מדרג, מתחילים בסוכה שזה מרחב עם עומק, רוחב וכו'. יש את הלולב שזה אומנם אני, אבל אני עדיין יש לי נגיעה בכל הצדדים. להתעטף בציצית זה שוב, זה אני, אבל אני עוטף את כולי. התפילין זה, אני רק שומר על זה. כלומר, אין פה שום ניסיון להתפשטות או להיקף של משהו, אלא לשמור על הנקודה הקטנה הזאת. סתם, אני לא יודע איך כן, הנקודה של השמירה היא קצת זה, אבל קודם כל הציור שנתת הוא יפה, מאוד אהבתי. שוב, לגבי השמירה, מה זה היחס הזה של לשמור משהו, כן? לשמור על זה, כאילו משהו שהוא קיים, ואומרים לך רק תשמור עליו, כן? איך אומרים? תן לו להתמיד, תתמיד את הקיום שלו, אני חושב. נכון? זה... כן, כן. סוג של, כמו שאומרים, לשמור על הגחלת. כלומר, אל תפתח את זה, אל תסתכל על זה רק, העיקר תשמור על זה שיהיה קיים. אוקיי, ועכשיו איך נכנס לנו כאן החגיגה, הראייה? הראייה אולי זה באמת, זה שוב, זה כן, הראייה זה כאילו, כן, זה גם לשמור על משהו, אבל זה יותר מלשמור, אני יודע, זה כאילו, זה בעצם אתה הגעת לנקודה שלך, ואתה כאילו, איך נקרא לזה, מהדהד אותה לאיזשהו, כן, לאיזשהו עולם עליון יותר, אני יודע, משהו כזה. כן, אני חושב ששוב, מה זה העניין של התפילין? העניין של התפילין זה בעצם לשמור את הקדושה של הגוף, כן, יכול, הרבה פעמים מדברים, תפילין צריכות גוף נקי, וכאן מדברים שהוא יכול לשמור את התפילין עצמם, שזה מעניין, לא אומרים שהוא, הרי במקומות אחרים אומרים שהוא יכול לשמור על הגוף, כן, על הנקיות שלו, כן, בעצם לשמור את הגוף שלו בצורה של, כן, כן, שהוא צריך להיות איזושהי יכולת שמירה על עצמו, וכאן לא מדברים על זה, אומרים לא, הוא יכול לשמור, מספיק שהוא ידע לשמור על התפילין, כן, הוא ידע לשמור על כן, יש לו איזשהו יחס למשהו, לא יודע, למשהו עם קדושה, כן, שהוא יכול, כן, שפשוט יכול לשמור עליו, כן, לשמור אומרים שהקדושה הזאת, כן, שיהיה לה את הביטוי שלה במציאות.
אם אנחנו מדברים עכשיו על הביטוי הזה, אז כן, ואז אנחנו באמת מגיעים מכאן לכל הסוגיה כאן לכל הסוגיה הזאת של הראייה, כן, כי זה בעצם, כל העניין של הראייה זה בדיוק מה הביטוי שלו במציאות. כן, סתם, אם אני, שוב, זה סתם משהו שמקריא לי, נמצא לי בראש קצת, כן, שדברים תמיד שאומרים חגיגה, זה ישר מקפיץ אותי לעניין של מעשה מרכבה, מעשה בראשית, כן, כל העניין של אין דורשים, ששוב, שזה גם בעניין הזה, זה איך אתה, כן, איך הדברים, המשמעות של מעשה מרכבה, מעשה בראשית וכל זה, זה בעצם איך הדברים האלה מהדהדים במציאות, כן, במציאות של, איך המציאות של המרכבה או של מעשה בראשית, איך זה מהדהד בעצם במציאות שלנו. לכן זה איזשהו דבר שאתה לא יכול, שוב, מה זה אין דורשים? אתה לא יכול להוריד אותו, כן, להדהד אותו יותר מדי בתודעה האנושית, מה שנקרא, אלא בעצם זה איזשהו דבר שהוא נמצא מאוד בדעת של האדם עצמו, חכם המבין מדעתו, או במקרה יותר זה, כן, לא במעשה מרכבה, אבל במעשה בראשית, יש לך, אתה יכול למסור אותו לתלמיד אחד, או בעריות לשניים, כן, זה איזשהו דבר שהוא מאוד, כן, הוא נמצא באיזשהו מסגרת, הוא יכול להופיע באיזשהו מסגרת מאוד מצומצמת. למה? כי הוא בעצם מהדהד איזשהו, הוא בא יותר לשקף דברים, מאשר להגיד איזשהו דבר ספציפי, כן, אם אתה מדבר על הלכות, אז אתה אומר, אוקיי, תעשה ככה, לא תעשה ככה, כן, תתעטף, הקטן, אתה נותן לזה גדרות, כן, אתה מגדיר את זה, הקטן יודע להתעטף, לא יודע להתעטף, וזה, כן, אבל כשאתה מדבר על מעשה בראשית, מעשה מרכבה וזה, אז אתה בעצם מדבר על איזשהו דבר, מה המשמעות, למה הדבר הזה רומז, או על מה הוא מצביע, או מה המשמעות שלא יודע מה, של היום השלישי בבריאה, או, כן, דיברנו על זה קצת בזה, כן. בשיעור השני, אז כן, אוקיי, אז הגענו לחג, אז הסברנו בערך, נכנס כאן הראייה, ועכשיו שופר זה כבר היציאה של הקול. אם קודם אמרנו באמת בהתפשטות במרחב והראייה, אז עכשיו אנחנו מגיעים לקול. כן, זה גם מזכיר לי ממש את מה שדיברנו בזוהר שם. שלמה, כן, על העניין של הקול. הניצנים נראו בארץ וכל התור נשמע בארצנו, כן, אז קריאת שופר זה הקול, כן, ההוצאה של הקול. וכאן אנחנו מגיעים לעניין של החינוך, כן, חינוך גם אפשר, אם אנחנו מאוד מעט קוראים לחנוכה, אפשר להזכיר גם את זה, שוב, שם זה גם מעניין, אבל כנראה שבאמת העניין של החינוך זה קודם כל העניין של השמיעה, כן, שהאבא אומר, תעשה זה וזה, זה בעצם החינוך, כן, אתה מלמד אותו משהו. כן, זה לא רק, כמובן יש בחינוך גם איזושהי יכולת כן, איזשהו צד של דוגמה אישית, כן, של להראות דוגמה, כן, אבל במובן הכי בסיסי, כן, חינוך זה בעצם להשמיע, כן, שמע ישראל ולימדתם אותם את בניכם, כן, זה ממש, כן, מתוך השמיעה יש איזושהי יכולת ללמוד דברים, כן, ללמוד דברים שהם מעבר למה שאתה רואה, כן, למה שמוחשי לך. אוקיי, ואז מגילה, הכל קשרים לקרוא את המגילה, אני אעבור רבי דוד הכהן. שלום, יש לך משהו להגיד? אני אומר, רבי דוד הכהן, הוא שם דגש על השמיעה, הוא טוען שבעצם כל ההיגיון שלנו, של התורה הקדושה, ההבדל מחוכמות העולם זה ההיגיון השני, שבעצם ההיגיון של כל יהודי זה שהוא שומע את מה שמספרים לו. זה פחות התבוננות שכלית, אלא יותר עניין של להקשיב. כלומר, כסוג של הנגדה לראייה. אז קודם כל גם המגילה היא, לא שמעתי עכשיו. בכל מקרה, גם המגילה היא עניין של... לעומת הרמב"ם לעומת הרמב"ם ששם יותר דגש על הראייה. ששם יותר דגש על ההבנת השכלית, הלוגית, הפילוסופית. כן. מעניין, נכון.
אז אוקיי, יפה. אז בעניין הזה אני חושב המגילה היא, שוב, היא גם סוג של שמיעה, כן, אבל זה לעומת כן השופר תוספת שאתה שומע שם קטעים, כן, זה בעצם לשמוע מקטעים, אתה שומע שברים, תרועה, כמובן יש לך תקיעה גם, יש לך גם איזושהי שמיעה של, כאילו אני חושב שהשופר הוא מאוד המחשה של השמיעה שהיא גם שמיעה חלקית. כן, יש לנו את השמיעה של התקיעה, יש לנו איזושהי שמיעה שלמה, אבל גם אנחנו יודעים שאנחנו בעצם שומעים כאן איזשהם קולות מעורבבים, כן, מזכירים את העניין של ערבוב השטן, אבל כן, אבל בעצם כל העניין של כן, גם השאלה מה זה השטן, כן, אבל בהקשר שלנו זה שבעצם כל השמיעה הזאת היא שמיעה של, אתה שומע איזשהו דבר מקוטע, לעומת מגילה שזה ממש סיפור, כן, יש לנו, כן, סיפור, זה מוביל לזה, אם אתה קורא את זה למפרע זה חסר משמעות, כן, מי שמכיר את הסוגיות במגילה, כן, יש לך, כן, כל העניין הזה שזה מתגלגל מדבר לדבר, מדבר לדבר, שזה ממש, אני חושב שזה לחלוטין סוג של הנגדה של השופר במובן הזה לפחות, כן, אמנם שניהם שמיעה, אבל בעצם זה הנגדה, כן, השופר בא להגיד לך, יש איזשהו קול גדול, כן, להחזיר אותך למעמד הר סיני, השופר, כן, קול גדול ולא יסף, יש איזשהו קול שאנחנו לא שומעים, או לא מספיק שומעים, כן, איזשהו קול שבעצם מחבר את כל הקולות, את כל התתי קולות, כן, את כל הדברים הקטנים שאנחנו שומעים, כן, אם אנחנו מדברים כאן, גם בסוגיה שלנו, כן, יש לנו כל מיני מקטעים, הרי זה מה שאנחנו קצת עושים פה, יש לנו פה, לא יודע, ממש עברנו פה, כן, יש לנו את הסוכה, לולב, כן, ואנחנו מנסים את כל הקולות האלה איכשהו לעשות מהם איזשהו יחידה אחת. וכאן, אוקיי, והמגילה היא בעצם באה, שוב, מגילה באמת היא מגדירה לחלוטין דווקא את המצב של הגלות, כן, שזה גם מעניין, כן, הרי פורים זה בדיוק העניין של הגלות, היא בדיוק באה להגיד, כן, הכל מתגלגל, הכל מוביל, הכל דטרמיניסטי, אם תרצו, כן? זה מוביל לזה, זה מוביל לזה, ובסוף מכל זה יצא, כן, בקתן ותרש עשו ככה, אסתר עשתה ככה וזה, ובסוף איכשהו כל הפאזל הזה מתחבר. אבל שוב, זה מעניין גם בעניין הזה שהמגילה היא, כן, היא ממחישה גם את אותה נקודה, כן? בעצם הכל מאוד קווי ודטרמיניסטי, אבל גם בתוך זה יש לך, כן, יש לך איזה שהם מקטעים שהם משמעותיים יותר, כן? הבקתן ותרש שראינו, או לא יודע, או עליות כל איש סוער בביתו שראינו במערכה בפרק הראשון, הוא מופיע אחרי זה בפרק השני שמוביל את אסתר, ואסתר מביאה, ומרדכי רואה את בקתן ותרש, זה מביא אחרי זה את המהפך בפרק ה-60, אני לא טועה. כן, אז ממש רואים שכאילו, כן, הכל נראה מקטעים, ובעצם יש כאן איזושהי תמונה כוללת, שזה ממש, אני חושב, הקשר ממש בין מגילה לתקיעת שופר. כן, ואז אנחנו מגיעים וכאן הריבוי דווקא של נשים, שזה גם מעניין. כן, נקודה שרציתי להזכיר קודם על הפריה ורבייה, שזה אולי נותן לנו איזושהי נקודת אחיזה הרי שאלנו קודם שאלת אב כזאת, כן, שאלת אב ברקע, כן, אנחנו לומדים אמנם משנה וגמרא, אבל רוצים להבין, לפחות בשאיפה, זה להבין בעצם, איך אומרים, לשבץ את הפאזל הזה, כן, כמו שדיברנו קודם, בעצם, כן, למה שהתורה אומרת. התורה מדברת איתנו על ערכים, היא אומרת לנו בגיל זה וזה, ואם זכר בגיל כזה וכזה, הערך שלו הוא כזה וכזה, כן? נקבה זה ערך כזה וכזה. אז אני חושב שקצת נגענו אולי לעניין הזה של למה באמת כל כך משנה לנו דווקא, כן, הזכר או נקבה. בעניין הזה של פריה ורבייה, כי זה בעצם מעמיד איפה האדם נמצא בעולם. כן, אמנם כמובן כאן בראייה מדברים על התמונה השלמה, בהמשך כאן למטה אנחנו נראה טומטום ואנדרוגינוס, כן, הזכרנו את זה במשנה, אבל כן, עצם זה שזה כל כך חשוב, זה כנראה זה ממש מגדיר את המקום של האדם בעולם. אנחנו מן הסתם נפתח את זה עוד בהמשך, הגמרא אני מקווה תיתן לנו קצת כיוונים לזה, אבל שוב כאן הגענו באמת לעניין של לעיתוי נשים. כן, עברנו מהקטן לנשים, כן, אם דיברנו על קטן שהוא רואה בעצם את המציאות,
כן, איך אמרנו, שהוא רואה את המציאות, כן, הוא רואה את עצמו כחלק מאיזושהי מציאות, כן, הוא לא רואה את המעבר, אז אני חושב שהמושג של אישה מייצג משהו אחר, אני לא יודע, לא עולה לי כרגע איך להגדיר אותו, אבל אולי באמת, כן, אם אנחנו מדברים על מגילה, כן, אני חושב, יכול להיות שנשיות זה מייצג איזשהו משהו הרמוני יותר, כן, ולכן זה גם קשור מה זה מייצג? אני חושב איזושהי תפיסה הרמונית יותר, מה שנקרא קוליות, כן, דיברנו על הכל כאן, אני חושב שהנשיות היא מייצגת איזושהי קוליות יותר, כן, איזושהי מציאות כוללת יותר, כן, זה גם היכולת הנשית, כן, להכיל, לגדל בתוכה משהו, כן, להצמיח בתוכה משהו, כן, להכיל בתוכה משהו ולהצמיח אותו ולפתח אותו, כן, זה, באיזשהו מובן זה גם היכולת כן, הרי אומרים שיעקב, כן, יש בו איזושהי מידה, כן, בכלל גם תלמידי חכמים, כן, כל החלק גדול מהיכולת היהודית היא איזושהי יכולת נשית, כן, שיש בצד נשי, מלכות אם תרצה, כן, כל העניין הזה שבעצם זה איזשהו, כן, יעקב אשתם יושב אוהלים, הוא יושב לו באוהל, הוא, כן, בעצם הוא לא מנהל את העולם, אלא בעצם מפתח איזשהו משהו בפנים. מפתח איזשהו עולם פנימי, איזשהו עולם עם, כן, איזשהו עולם עם מסגרת משלו, משהו כזה, כן? ואז אם אנחנו מדברים על מגילה, כן, שוב, גם במגילה, הגיבורה שם זה אסתר, כן, הכל זה איזשהו, כן, טוב, זה די, יש פה איזושהי התאמה, כן, אם בשופר אנחנו מדברים על הקטן, כן, על היציאה מהקטנות, כן, לראות שיש איזשהם קולות שהם מעבר עלינו, כן, כל השופר שקורה בעולם, אפשר, כן, במעמד הר סיני, או גם שופרו של משיח, או כל המושגים האלה, כן, זה איזשהו שופר שמזכיר לנו שיש איזושהי מציאות שהיא מעבר כן, למה שאנחנו רגילים, לאיך שאנחנו רגילים לראות את העולם, כן, אולי בקטנות שלו, אז כן, המגילה בעצם, המגילה היא אמנם כן נותנת לנו את המבט הזה, אבל היא נותנת לנו אותו מתוך, כן, אם תרצו מתוך איזשהו שעבוד, כן, הכת העבדי אחשוורוש, גם מתוך הגלות שלנו, אנחנו נמצאים באיזשהו גלות, באיזשהו שעבוד, ודווקא בתוכה אנחנו רואים את איזשהו קוליות, אני חושב שזה גם מאוד מגדיר, יכול להגדיר מאוד את העניין, את המצב הנשי, כן, שהוא מצד אחד מאוד יכול להכיל ולזה, ומצד שני הוא מצב יותר, אני יודע, באיזשהו מובן פחות ריבוני, כן? מקווה שמותר להגיד את זה פה, כן? כן, פה זה בסדר, כן? שהוא באיזשהו מובן מצב פחות, כן, שיש אליו איזשהו, כן, יש בו, בכל זאת יש לו את המורכבות שלו, כן? המצב הזה הוא גורם לאיזשהו חולשה, לאיזשהו, כן, איזשהו פחות כוח כלפי חוץ, פחות, כן. גם אם אנחנו מדברים על נשיות, כן, במובן שדיברנו קודם, שהמקום של עם ישראל, כן, כאיזשהו מקום שמפתח את, כן, עם ישראל למשול הלבנה, וכן, כל הדברים האלה. אוקיי, חדר רבי יהושע. כדאי לבדוק איך, את ההנמקה של רבי יהושע בן לוי, שהוא אומר שאף הם היו אותו הנס. זה מעניין כן. לא יודע, אני לא... זה מעניין שהוא כאילו, לכאורה הייתי אומר, הם היו מרכז הנס, כן, מה זה אף הם היו באותו הנס, שזה... כן, אבל אני חושב שאם מדברים על עצם ההצלה, אז אף הם היו באותה הנס, כן, זה איזושהי תוספת, שזה... לא יודע, מעניין, אני מסכים, אני חושב שהניסוח הזה ראוי למחשבה קצת, אבל לא עולה לי כרגע, כן, הסבר אליו. אז בואו נמשיך עם הזימון. הכל חייבים בזימון לעטוי אימאי, לעטוי אנשים ועבדים. דתן אנשים מזמנות לעצמם, אבל עבדים מזמנים לעצמם. אוקיי. טוב, אז מה זה זימון קודם כל? שוב, זימון זה גם איזשהו... כן, אנשים אוכלים, ובעצם אומרים, יש ומברכים, כן, זה ממש, זה סוגיות במסכת ברכות, שאני צריך לחזור עליהן מתישהו, אבל באופן בסיסי, כן, צריך לחשוב קצת על המושג הזה של זימון, כן, מי שזוכר, למדתי ביצה לא מזמן, אז שם יש את העניין של הזימון של היונים,
כן, אתה מזמין אותו למשהו, כן, זה ממש, כאן גם הזימון הוא בעצם, אתה מזמין את האנשים לברך. כן, למה אבל זה, כאילו, מה המשמעות של התקנה הזאת, כן, אני חושב שזה לא, קשה לקרוא לזה מצווה, או שזה מצווה מדרבנן, אני לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה, אם זה מצווה או תקנה, זה סוגיות בברכות, אבל כן, אני חושב שזה כן איזשהו, מה המשמעות של ההתאגדות הזאת לברך ביחד? כן, אומרים שלמשל בתשעה באב אתה לא מזמנים, כן, כל אחד יברך לחוד, אבל במצב אחר אתה חייב, כן, אתה חייב בעיקרון לזמן. אם יש 3 אנשים שאכלו, חייבים לזמן. שוב, העניין של הזימון הוא, כן, הוא איזשהו, גם ההדרה של קול, אני חושב, כן, מי שזוכר את המשניות בברכות, אז יש, כן, יש שם את המשנה, כמה אומר על כל כמות של אנשים, אם הוא מזמן ב10, אומר אלוקינו, אם הוא מזמן ב100, אומר, אני לא זוכר מה, אם זה יותר ביושב הקרובים, כן, יש שם, למרות שאני לא זוכר אם זה נפסק להלכה, אבל אני חושב שזה כן ממחיש לנו את העניין של הזימון, כן, העניין של הזימון בא בעצם להעצים את הברכה. כן, להפוך אותה לאיזושהי משהו שהוא חורג מהפרט. טוב, זה קצת מקשר אותי לעניין של הקול, כן, לעניין של הקול שאנחנו מדברים כאן בסדרה הזאת, כן, של מגילה, של שופר מגילה וזימון, אבל כן, מעבר לזה, לעניין של האכילה כאן, מה זה עושה, אני לא מספיק סגור על זה, אבל בואו נמשיך הלאה, לעצמם הכל מצרפים לזה, אוקיי, דתן אנשים מזמנים לעצמם, נשים מזמנות לעצמם. כן, זה מעניין שאנשים לא מצטרפות לזימון אחר, לכאורה לפחות, כן, למרות שהיום, כן, רש"י אומר, אבל אין 2 נשים או 2 עבדים מצטרפים עם 2 אנשים, לפי שיש באנשים מה שאין בנשים, או בעבדים שאין אנשים אומרות ברית, ואין העבדים אומרים על נחלתנו. רש"י אומר את זה ממש, הוא מדבר את זה מהברכה. וזה מעניין, כי נשים בימינו כן אומרות ברית, אבל שוב, לא משנה, באופן בסיסי כן, אין בנשים פחות, או פחות יש בהם את העניין של הברית, ולעבדים יש פחות את העניין של הנחלה. בסדר, זו שאלה אם באמת זה הסיבה, כן, זה הנימוק שרש"י נותן, טוב, לא ניכנס כאן לעיון הלכתי יותר מדי, אבל זה מעניין, כן, באמת אחד הדברים שהיום כל מיני מחדשים ומחדשות מנסים להכניס, זה שנשים גם יצטרפו לזימון, כן, עכשיו סתם שווה לשים לב, כן, לפחות כאן הגמרא מדגישה, אני לא יודע, לא אומר שזה בכל המקורות, כן, אני לא בא להתפלמס איתם, כן, אם הם צודקים או לא צודקים, אלא רק לשים לב, כן, לנסות לשים לב מה ההבדל בין להצטרף לזימון לבין לזמן לעצמם. שוב, אני מעלה את זה יותר כשאלה, אני לא עונה על זה, כי לצערי אני לא יודע את התשובה, אם יש למישהו רעיון. כן, אבל אפשר אולי לדבר כאן גם על הקטן. אז בואו נמשיך עם הקטן. שזה נפסק. אני לא מכיר פתח מוצא כן, אני יודע, כן, הם הרבה פעמים החשיבה היא לא כל כך הלכתית, אז הם מנסים להגיד, כן, בימינו, נשים ודברים, כן, אין הבדל וכו'. כן, אבל אני מנסה להבין את זה כן בצורה מושגית ורעיונית, אנחנו כמובן כן גורסים שיש הבדל עקרוני בין נשים וגברים, אבל זה כל הנושא, חלק משמעותי מהנושא של ערכים, זה שערך של גבר הוא ככה, וערך של אישה זה ככה, ואנחנו מנסים להבין למה, כן? אנחנו חושבים שיש דברים מופלאים מאיתנו, לפחות אני, מקווה שגם אתם, ואנחנו מנסים להבין אותם. לדעתי אם יש מקום לדיון, זה רק לגבי... אני אומר, לדעתי, אם יש מקום לדיון, זה רק כאילו לגבי הקריאה בתורה. ששם בגמרא לא כל כך... כן, זה סוגיות על כבוד הציבור וכולי. זה יותר, זה כן, זה כבר סוגיות על כבוד הציבור, אני לא באתי להתעסק כאן
כן, בחידושי הפמיניזם, כן, חידושי הטובה של הפמיניזם, אלא רק להזכיר, כן, לנסות לחדד, כן, שוב, אני גם לא בא, אני בראש לא בא להגיד כאילו שהן טועות, כן, למרות שזה על פניו נראה ככה, כן, יש כאן הרי חלוקה ברורה בין מזמנות לעצמם לבין מצטרפים לזימון, כן, שלכאורה יש כאן, יש צד של יתרון, כן, מזמנות לעצמם זה איזשהו יתרון, כן, 3 קטנים לא יכולים לזמן. מצד שני, כן, מה? באמת זה לא דיון כזה חשוב לפה, אבל זכור לי שאחד הנימוקים במסכת ברכות זה בגלל הפריצות, אז אומרים, נכון. היום זה לא כל כך... נכון, נכון. בסדר. בסדר, לא, כן, לא, איך אומרים, אנחנו מתמקדים בגמרא שלנו, אני רק מזכיר את זה, כן, כי אני חושב שכן, איך אומרים, כן חשוב להתייחס לאתגר הזה שמעלים, למרות שכן, אפשר לפתור אותו בקש, אבל כן, אני חושב שטוב גם לנו להעמיק בזה יותר, כן, מה זה מזמנים, ושוב, זה ממש, אני חושב שזה משהו סוגיה, כן, זה לא איך אומרים, אני לא עושה כאן הלכות פמיניזם, אלא באמת זה בעצם הסוגיה, כן, יש כאן את ההבחנה הזאת בין מזמנים למצטרפים, מזמנות ועבדים ומצטרפים. צריך ללכת. אוקיי, התעייפנו, טוב, בסדר, התקדמנו. מבחינתי לפחות 10:30 זה ה... כן, עברנו אותו כבר. אתם רוצים איזה יום השבוע, אולי אפילו בבוקר? ככה, גם הפער של שבוע הוא גם קצת, לפחות מבחינתי הוא קצת משכיח, הוא קצת גדול. אפשר גם ביום שלישי בערב אם רוצים, אולי אפילו חמישי, אפשר גם, מבחינתי בבקרים אפשר כל יום, אם רוצים. כי, לא יודע, התחושה שלי שמיום ראשון שעבר לזה קצת, אני קצת מרגיש שזה. אתם יודעים מה, אני בכל מקרה, תשלח לי שלום את הוואטסאפ שלך, ונכתוב על זה סתם, קודם כל שיהיה לנו לשלוח זומים וזה, כן, אתה תשלח לי בזה, במסנג'ר. אוקיי, אני חופשי, כאילו אני מאוד אשמח לעוד שיעור השבוע. כן? כן, בערב. אז אתה יכול... נדבר בוואטסאפ, בסדר? להתראות. בסדר, אני אצרף אותך לקבוצה, תשלח לי מספר, כן, זה בסדר שנצרף אותך לקבוצה, שלום. כן, כן, לגמרי. אז תשלח לי במסנג'ר מספר, ואני אצרף גם אותך אני אצרף אותך לקבוצה, אני אשאל את דוד אם הוא גם רוצה, אני לא יודע אם הוא יתעייף, או כאילו אם הוא רוצה או לא רוצה, כן, מה בסדר, שכוייך, מקווה שפעם הבאה נגיע לנקודותיים. אבל בסדר, בסוף עם כל הגישושים באפלה, אני חושב שכן יצא קצת, כן התחלנו קצת לראות כיוון. כן, לגמרי. כן, לקח קצת עם כל הזה. אז אני חושב שאם יהיה רצף, אם זה פעמיים בשבוע, אז יש יותר רצף, אתה לא שוכח, אתה פחות שוכח, כן, זה הפרש של 2-3, אז יש לך איזשהו רצף בראש. טוב. רגע, בואו נראה איך עוצרים פה את הזה, pause record, stop recording.